לא אכלת את הברוקולי. אין טלוויזיה אם אתה לא גומר את זה. אמהות. מה, לא? זה הברוקולי? לא, זה קי, אבל אני יכול להבין את הטעות שלי. למה אתה לא אוכל את זה כבר? את מצפה שעכשיו אני אוכל כאילו? אי אפשר איתן. לא יפה שאמרתי את זה. אמא? אמא! אי אפשר בלעדיהן. תעזוב אותה! רגע! תעזוב אותה! אני בחללית כמו בסרטים! זה כל כך מגניב! סתם עבדתי עליך? אתה במאדים! שלום, אני גריבל, זה טוקט. תן כיף. דיסני. מה קורה כאן? יש מחסור של אמהות במאדים, אז החייזרים גונבים אותם מכדור הארץ שיגדלו את הילדים שלהם. מי חשב שלהיות אמא זה כל כך קשה? אני חייב להציל את אמא שלי. איך נעבור את אנשי המאדים האלה? מפעיל סילוני תחת! אני רוצה את זה מתנה ליום הולדת. לא חוזרים הביתה. בלי אמא. אם אתה יורה לייזר על מישהו, כדאי שתביא לו תחתונים להחלפה! דרושות אמהות למאדים. בתלת ממד בין כוכבי של דיסני. בקרוב בקולנוע.